רגע, סירשתי. מה זה? כאילו יש אזעקה, מה זה הצלצול הזה? כן, זה שיש אזעקה. איפה? בזיקים. אה, אתה עוד מחובר לאזעקות בזיקים? כן. הם כבר כמעט חודש נמצאים רחוק מהבית, אבל קשה להם להתנתק. קשה לי להקל. המשתדלים להתקדם קדימה, להמשיך. יום אחד, יום אחד, שם נולד לטייל ביד. מלון יערים בערי ירושלים הפך מאז המלחמה לבית החדש של עשרות משפחות מזיקים ונתיב העשרה. ובעיקר, לבית החדש של בני הנוער, שהמציאות כפתה עליהם את הסיטואציה. פה אין משהו מסודר, הכל נורא מבולגן, שעות, הכל התבלגן לנו. הולכים לישון מאוחר, כי אנחנו עם חברים. ויש פסיכולוגים שרוצים לדבר איתנו, יש סדנאות שהכינו לנו. כאילו... אמנים שבאים, כאילו, נורא מנסים לשלב לנו. לעטוף אותנו כזה. זה נחמד, אבל כמה. בא לנו הביתה. באורח על סוס שחור. השבוע התחילו לנסות קצת להחזיר אותם ללימודים. למה לא עכשיו? אחרי שעה אנחנו כבר מאבדים ריכוז, זה קשה פתאום, אחרי מה שקרה ומה שעברנו, פתאום לחזור. כל העולם קרס, אפשר להגיד, הכל השתנה בבת אחת, כל החוקי משחק השתנו. זה היה השעות הכי מפחידות שהיו לי בחיים. לא היה. השילוב של בני נוער חוקים מהבית, במלונות, בסוג של המשך של חופשה, מוביל לתופעה מוכרת. לפעמים זה יוצא ויכול לצאת באלימות, ולפעמים זה ונדליזם בתוך המלון, כי מהתסכול של איפה הבית ואיפה אני נמצא. אנחנו חוששים שמצבים כאלה גם יגיעו לשימוש בסמים או בחומרים, בשתיית אלכוהול. אז תחילת המלחמה, אנשי משרד הרווחה פרוסים בחמישה בתי מלון בניסיון לסייע לבני הנוער מהדרום, ועתיד המיזם לקחת אוויר יפעל בעוד שישה מרכזים. שעות הלילה בסוף, באמת ברגעים של טראומה וברגעים של משבר, אלו השעות הקשות יותר שהדברים יוצאים החוצה. ורצינו שיהיה מבוגר אחראי יחד איתם, שישב איתם, שעזור להם לעשות את הבחירות הנכונות, שיהיה אוזן קשבת. בין 9 בערב ל-1 בלילה, עמותת אלם המסייעת לנוער בסיכון, מפעילה כאן אוהל בעבור הנערים והנערות. רק אתמול שמענו על אחד שהגופה שלו הייתה במיגונית 8 ימים בגלל... לפעמים הם אפילו מחייכים וצוחקים ואפילו, אני יכולה להגיד, קצת נהנים. והרבה פעמים הם פתאום רגע הייאוש משתלט והחוסר ודאות עולה. אנחנו קוראים לזה הפליטות עולה. לכל אחד ביום יש רגע כזה, שפתאום ההבנה שזה לא עוד סבב, שזה לא תכף נגמר. תוסיפו לזה טראומה, תוסיפו לזה את הפינוי מהבית, תוסיפו לזה את כל הרגשות המטורפים שהם גם ישבו בבית וחוו הפגזות וחשש לחיים שלהם עצמם, ואתם מביאים אותם לפה בהמשך החופש, בסביבה שהיא לא הסביבה הביתית שלהם, לא האוכל שלהם, לא התחביבים שלהם, לא הבגדים שלהם אפילו. טוב, לטווח רחוק לא בדיוק יכול לצאת. מה עשיתם כל היום? כלום. מסתובבים. הולכים לישון מאוחר, קמים ב-12, עד מושכים עוד הלילה שוב. איך דומה לבית בנתיב? וואי, הגל של הריח של 5 בנים ביחד. לא נצא להם בשירותים. יש חדר במלון שבו אין כניסה להורים. זה החדר של החבר'ה. 4 חברים שביקשו להישאר יחד. זה בירה, זה לא הכל. שבוע הודיע שר החינוך על דחייה בבחינות הבגרות, אבל אותם זה לא מעניין. דיברנו עם שר החינוך, זה לא בראש שלנו בכלל. הוא אמר לנו שעוד לא התחילו בכלל לחשוב על מה עושים איתם. אבל המורים, כאילו מביאים פה מורים, במקומות אחרים מצרפים אותם לבתי ספר. אתה רואה את עצמך נכנס לכיתה? כרגע לא. בתוך כיתה מסודרת עם זמנים, וזה לא משהו שעולה לנו לראש בכלל. בבוקר 7 באוקטובר, הם היו כמו רוב בני גילם בחופש, ערים אחרי לילה לבן. 3 מחבריהם יצאו לדוג בחוף זיקים, שהם מעדכנים אותם ושולחים סרטונים. סירה הזאת נכנסת פה, ראית אותם? תקשיב, יש פה ירי של סירות, סירה מול סירות, יש פה ירי צלפים, אימאלה. מה תסחו אותם שם? ביום.
באותו רגע הם שלחו לנו את הודעות קודמות סרטונים. ב-20 דקות הראשונות, כן. מחבלי חמאס רצחו את אור, טל ונדב בשירותים כשהתחבאו עם חיילי צה"ל. עם טל עלי, הייתי ראיתי אותו קבוע כמה פעמים בשבוע והיינו רצים לים ביחד, שזה גם מקום אהוב עליו. היינו רצים בשדות, ככה הייתי מקיט את הראש איתו. אור היה סוג של החצי השני שלי, אני כל פעם אפילו שאני קצת קשה. שהוא היה המציל שלי, תמיד היה שם בשבילי ו... היה שם הכל, תמיד. מי אני אדבר על מסטב ראשון, מה... בלימודים יש לך לי, מי יעזור לי? הכאב והגעגוע לא מרפים בגיל 16, לאבד 3 חברים, להתנתק מהבית. ולנסות להיות בני נוער.